משמע, לגבי אלה ש... האם עומדים או יושבים בברכת כהנים? הרי מי שיקרא את לשון הזוהר, שם כתוב שצריך לשבת. שימו לב איך כתוב, תנא דאיש אתה דכהנא פרס ידוי, בזמן שהם פורסים, צריכים עמל למיטב, בדחילו באימתה. מה זה למיטב? לשבת. אז מה, אתם ראיתם מישהו שיושב בברכת הכהנים? זה ככה כתוב בזוהר. משמע מפה, אם אנחנו מבינים את זה בפשט של הדברים, שצריך להתברך בישיבה. אבל כבר כתב הגאון הרב יצחק ניסים, בשוט יין הטוב שצריך לשבת, למה? כי הלשון הזה למיטב של הזוהר אפשר לפרש מלשון, ישיבה מלשון עקבה והמתנה, לא מלשון לשבת ממש, אלא להמתין, כמו שמצאנו בכמה מקומות בברכה, להמתין בהמה ובהירה, וכבר כתב כף החיים, שואיל וככה מפורש במאירי, ככה משמע גם באשכול, בהלכות ברכת כהנים שכתב שהכל צריכים לעמוד לפניהם בהמה ובכובד ראש, וככה כתבו גם הבית מנוחה ויפה ללב והמשנה ברורה, לכן יש להחמיר איפה שאפשר לעמוד בשעת ברכת הכהנים. זאת אומרת, אם אתה יכול לעמוד בברכת כהנים, אתה צריך לעמוד. לא מדברים פה על בן אדם שיש לו בעיה והוא חולה וזה, חולה הוא יוצא מכל הכללים האלה שישב בברכת כהנים, אבל לכתחילה, למרות מה שכתוב בזוהר, זה לא הפשט של הדברים, צריך לעמוד בברכת כהנים.